הרמה של סרבר. הוא שלי. נתקע לי המיינקראפט. אנחנו ראי דבל עכשיו? סבבה. לא, זה נראה לי זה כל השרת. גם לי נתקע, אחי, באתי לעשות פר ולא יצא לי פר. יש לי 0 FPS. מה? מה זה נראה לי? לא. סמק. מישהו מצלם את זה? אני מצלם. אם אני... צילמת סרטון כאילו? אני מצלם את זה, אני מת, נדמה לי. אין. דה פאק. המייקאפ שלי גם קורס. זה השרת או אוקיי? לא יודע. אין, אני מתתי בדוק, מתתי. לא, אני רואה, הם הורגים אותך, אופק, הם הורגים אותך עכשיו. אני... מה זה שווה אבל שהם הורגים אותו? שיט, קוסמק, איך שברו אותם ילדים כאלה? אז זה השרת בלאגים. כן, אני לא מבין, אני גם מקבל שם 270 מסך, אני לא צועק איתך. אופק, אתה זז. מתתי. שיט. אנחנו ראי דבל עכשיו? בוא, אתה מצלם את זה אני מקווה, כן? כן, כן. אין, הורגים אותי שאני בלאג. אין, מה זה הדבר הזה? אתה מצלם את זה בוז? כן, כן, כן. אין, הרגו אותי נדמה לי. מה? לא. מתתי גם. וואו, פשוט וואו, תתחיל לעלות את זה ליוטיוב.